סוכו דף ל"ז, התחיל במשנה בעמוד הקודם. אין נוגדין את הלולב אלא במינו דברי רב יהודה. אסור לקשור את הלולב, ההדס והרבה, רק במין שלהם, במין של הלולב. רב מאיר אומר, אפילו בחוט במשיכה, אפילו באיזה חוט עבה כזה שלא קשור. הגמרא נראה מה הוויכוח. אמר רב מאיר, מעשה באנשי ירושלים שהיו עוקדים את לולביהם בגימוניות של זהב, בחוטים כאלה של זהב. אמרו לו, במינו היו עוקדים אותו מלמטה. היו עוקדים אותו בהתחלה במינו, ולמעלה היו שמים זהב ליופי. וכבר נראה מה ההבדל. אומר רובה, כשרב יהודה יצריך מינו, זה לא דווקא הבעלים של הלולב שהם הכי יפים. אפילו בסיב, אפילו בעיקור הדדיקלה, אפילו באיזה סיב כזה שגודל סביב הדקל, אפילו בחלקים מהגזע, מהשורש של הדקל. זאת אומרת, הטעם של רבי יהודה זה לא בגלל היופי, אלא מה? ואומר רובה, מה הטעם של רבי יהודה כסבר, הלולב צריך אגד. זה חלק מהלקיחה של הלולב. והיא, מה יש מיני אחרינה? הווה חמישה מיני. זה נקרא שהוא לוקח ארבע מינים ועוד אתרוג, זה חמש מינים. ואומר רובה, מינו אמינו לו, מאיפה לקחתי את הדין הזה? רגע, לפני כן, לעצור רגע. אם כן, כשרב מאיר מתיר אפילו חוט במשיכה, הוא סובר לולב, לא צריך אגד. אז הקשר שהוא קושר, זה לא חלק מהמצווה, אז זה לא נקרא הוספה. רב מאיר הביא לעצמו ראייה מאנשי ירושלים, ומה דחו את הראייה? שהיו עוקדים אותו מלמטה. כיוון שהקשר של המצווה היה קשר מחומר כשר, אז התוספות שאתה מוסיף רק ליופי, זה כבר לא בל תוסיף. גם לדעת רב יהודה. טוב, נמשיך בגמרא. ואומר רובה, מינו אמינא לו, מאיפה לקחתי את מה שאמרתי, דסיב ויקרא דדיקלה מינא דלולבהו? לדעת רב יהודה. דתניא, בסוכות תשבו. מה זה סוכה? סוכות לשון רבים, סוכה של כל דבר, דברי רב מאיר. כל חומר וחומר, העיקר שגידולו מן הארץ ולא מקבל טומאה, קשור לסכך. רב יהודה אומר, אין סוכה נוהגת אלא בדלת מינים שבעלו לב. את הסכך אפשר לעשות רק מארבע מינים. והוא אומר סברה, והדין נותן. ומה עלו לב הקל? שאין נוהג בלילות כבימים, בכל אופן מחמירים בחומרה, שאינו נוהג אלא בארבעת מינים, אפשר לקחת מין אחר. סוכה חמורה שנוהגת בלילות כבימים, אינו דין שלא תהיה אלא בארבעת מינים. אמרו לו, איזה מין לימוד זה? כל דין, מה עשית פה? לקחת חומרה של ארבעת מינים ואמרת, אם יש את החומרה הזאת בדין הקל, ודאי צריך לתת אותה בדין החמור בסוכה. אבל כל דין שאתה דן תחילתו להחמיר, אתה בא לתת לו חומרה כי הוא חמור, אבל סופו להקל, אינו דין. למה? אם פה תגיד שסוכה חייבת להיות רק מארבעת המינים, מה יקרה באדם שלא מצא ארבעת מינים? יהיה יושב ובטל ולא יישב בסוכה? והתורה אמרה בסוכות תשבו שבעת ימים, סוכה של כל דבר. אם כן נמצא שעל ידי הקל וחומר שלך אתה תחמיר עליו חומרה שתביא לו כולה, אתה רוצה להחמיר עליו גם ימים גם לילות ארבע מינים, בסוף יצא שהוא לא יישב בכלל לא ימים ולא לילות כי אין לו סוכה. לכן אי אפשר לדון כזה קל וחומר. עוד ראיה מביאים חכמים מפסוק בעזרא, וכן בעזרא אומר, צאו ההר והביאו עלי זית ועלי את שמן ועלי הדס ועלי תמרים ועלי עצבות לעשות סוכות, ככתוב. אם כן רואים שעשו שם סוכה מעלי זית, מעלי שמן, זה לא קשור, זה לא ארבעת המינים. הגויים כאן מוחק את השורה הזאת. ותנן, עד כאן ראינו שיטת רב יהודה. עכשיו למדנו משנה למעלה, משכיחים בנסרים דברי רב יהודה. איך פתאום יש לו נסר? כנראה הוא עשה מהגזע של הדקל נסר. על מסיב ועיקור עוד הדיקלה מין הדלול והושמע מינו. מפה מוכח שלדעת רב יהודה גם הגזע נחשב לולב.
נחשב מין עלולה. טוב. שואלת הגמרא, ומי אמר רב יהודה ארבעת מינים כן? אם מי דאחין אלוהי? ואותניה, שיחה בנסרים של ארז, שיש בהם דלת טפחים, דברי הכל פסולה. אין בהם דלת טפחים, רמי או פוסל ורב יהודה מכשיר. ומודה רב מאיר, שאם יש בין נסר לנסר, כי אם לא נסר, שמניח פסל ביניהם הוא כשרה, כי שכח פסול, לא פסל את הסוכר באמצע, רק אם יש בו רצף של ארבעה טפחים. בכל אופן, אתה רואה שרבי יהודה מכשיר שכח של ארז, עונה גמרא, מהי ארז? הדס. שהדס הוא גם כן ממיני הארזים. כדרבי ברבונה, דומר רבי ברבונה, אמרי בי רב, עשרה מיני ארזים הם שנאמר, אתן במדבר ארז, שיטה והדס. הבח בוחק את זה. טוב, רב מאיר אומר אפילו במשיכה, תעני אפילו בחוט חבל רגיל. אומר רב מאיר, מעשה ביקירי ירושלים שהיו עוקדים את לול והם בגימוניות של זהב. אמרו לו משם ראייה, במינו היו עוקדים אותו מלמטה. אומר לו רב אלענו מגדלה או ישנה דבריש גלותה. מגדלה, הכוונה הקושרים, העוקדים. מה שאומר לשון גדיל. אלה שהיו ממונים על לקשור את המינים אצל הריש גלותה, אז היה אומר להם, כי גדליתו הושנה, כשאתם קושרים את ההושנה הזה בריש גלותה, שיירה בבית יד, תשאירו מקום פנוי, כשהיד תוכל להחזיק ישר במינים. כי איך ידול לא תהיה וחציצה? שהקשר לא יחצוץ. רוב אמר, כל לנאותו אינו חוצץ. עודי, ואמר רבי, לא לינקית איני שושנה מסודורי, שלא יקח את הצעיף, ואיתו יתפוס את הלולב. דבינה לקיחת תמה וליקה. זה שאתה לוקח את זה על ידי הסודר, על ידי הצעיף, זה לא לקיחת תמה. רוב אמר, לקיחה על ידי דבר אחר, שמה לקיחה. אומר רוב אמינו אמינה לו, מאיפה נמדתי את זה? זה לקיחה על ידי דבר אחר, שמה לקיחה, זה תנא. המשנה שנקרא עכשיו זה משנה ממסכת פרה, שכידוע היו לוקחים מים חיים, נותנים אותם בכלי, מעל זה שמים אפר ומזים עם איזוב על המתאר. עכשיו כתוב ככה, איזוב קצר מספקו בחוט ובקוש וטובל ומעלה. מה פירוש? כשהיו רוצים להעביר מי איפר חטוס ממקום למקום, היו מעבירים את זה בתוך שפופרות של קנים, שזה צר וארוך, כדי שזה יהיה שמור בטהרה. כשהיו מגיעים, אז היו פותחים את הקנה ורוצים לטבול בו את האזוב. אם האזוב היה קצר, אזוב קצר, מספקו בחוט ובקוש, קושר לו חוט, מספקו הכוונה, קושר לו לפי האורך שצריך, הוא בקוש, זה מין פלך כזה, כמו קיסם גדול, וטובל, טובל את הארץ בתוך המים, את האזוב בתוך המים, הוא מעלה ואוחז באזוב ומזה. כשהוא מוציא את זה החוצה, צריך לתפוס את הענף של האזוב ואיתו לעזות. האמת היא שיכול היה לעזות גם עם החוט, רק אם הוא יזה עם חוט שבראשו אזוב, אז הוא לא יכול לכוון שהמים יצלפו למקום מוגדר. בכל אופן, איך אפשר לטבול ככה? המים, ולקח וטבל המרחמנה שהוא צריך בעצמו לטבול את האזוב, לא על ידי חוט. אלא לאו שמה מינה לקיחה, על ידי דבר אחר, לטבול את האזוב על ידי חוט או על ידי קוש. שמה לקיחה? אתה אומר, מה ראייה? ממאי? דיל משייני אתם כיוון דחברי, כגופי דמי, כיוון שהוא חיבר את החוט באזוב, זה כבר נהיה יחידה אחת. אלא מאוכל, משנה אחרת בפרה. אם הוא לקח אפר, פרה אדומה, אפר בתוך קנה כזה, לקח אותו ממקום למקום, ועכשיו הוא פתח את הקנה, מילא את הכלי של האבן, את השוקת במים, ועל זה עכשיו הוא רוצה לשפוך את האפר. מה קרה? נפל משפופרת לשוקת. פסול. למה? כי צריך שהוא ייתן. משמע דווקא נפל פסול. הפילו, אם הוא שפך את האפר
כופף את הקנה לשפח, כשר המי, ולקחו ונתן לנו רחמנה, הוא צריך לתת בידיים, לא לשפוך על ידי הקנה, אלא עליו שמה מינה, לקיחה על ידי דבר אחר, שמה לקיחה. עוד דין, ואמר רבי, לא לדוץ עם איש לול ובושנה. אדם שיש לו קשר, חבילה, לולב, הדס וערבה, ומשום מה הוא הוציא את הלולב החוצה. כשהוא בא להחזיר את הלולב, לא ידחוף אותו בין הדס והערבה. למה? כי כשהוא דוחף את זה, דיל מנטרי טרפה, ישרו עלים מההדס או מהערבה, והארך חציצה, והם חוצצים בין ההדס והערבה ללולב. ורוב אמר, מין במינו אינו חוצץ. זה לא נחשב חציצה. עוד דין אמר רבי, אדם שקשר את הלולב והדס והערבות, והלולב יותר מדי ארוך לו למטה, והוא בא לקצוץ את הלולב, אומר רבי, לא לגזוז עם ישלול והבושנה. למה? כי הרי הלולב יש לו עלים ארוכים. כשאתה קוצץ את הלולב, אתה משאיר עלים נעוצים בין הלולב להדס והערבה, והעלים האלה לא מחוברים כבר ללולב, אז הם חוצצים. דמשתייר הוצא, משתיירים עלים, ואב החציצה. ורוב אומר, הוא חולה גם פה, מין במינו אינו חוצץ. עוד דין, ואמר רבי, הדס של מצווה אסור להריח בו. דבר שהוקצה למצוותו נהיה מוקצה לזה. אסור להשתמש בו לצרכים אישיים. אז כיוון שסתם הדס עומד לריח, אז כשהקצת אותו, הקצת אותו למצווה ולא להריח בו. אתרוג של מצווה מותר להריח בו. מה ההבדל? מה איתיימר? הדס שבדרך כלל דלריך הכוי שהוא עומד להרחה, אז כי אקציה למצווה, כשהקצת אותו למה? למה הקצת אותו? מריחי אקציה. לכן אסור לך להריח. אבל אתרוג דלאכילה קאי, אתרוג עומד לאכילה, לא לריח. כי אקציה מאכילה אקציה, אבל ריח מותר. ואומר רבי, עכשיו הלכה סתם בהלכות שבת. לא קשור לסוכות. הדס במחובר מותר להריח בו. אתרוג במחובר אסור להריח בו. מה ההבדל? מה איתן? הדס זה להריח קאי, שעומד לצורך להריח בו. אישר יתלעת אלה מגזיה, כיוון שזה נותן לו ריח גם כשהוא מחובר, למה שהוא ירצה לקצוץ? אין חשש. אתרוג דה לאכילה קאי, אישר יתלעת, אם אתה תתיר לו להריח, הוא יקבל תיאבון, עת אלה מגזיה יבוא לתלוש ולאכול את האתרוג. זה קצירה, או שהוא יאכל את זה ככה במחובר, אין לך קצירה גדולה מזו. ואמר רבי, לולב בימין ואתרוג בשמאל. מה הייתה אמת? הנטלת המצוות, לולב, הדס והרבה, שלושתם בימין, והאחד המצווה. אמר לו רבי ירמיה לרב זריקה, מה הייתה? לא מברכין אלא על נטילת לולב, למה לא על נטילת אתרוג? אז הוא ענה לו, הועיל וגבוה מכולם. טכנית, הוא יותר גבוה מהדס והרבה. אז הוא שואל אותו, אם ככה וליגבה לאתרוג ולבריך, שירים את היד עם האתרוג יותר גבוה, ושברך על נטילת אתרוג. אמר, לא, כך התכוונתי, הועילו במינו גבוה מכולם. המין של הלולב, העץ דקל הוא העץ הכי גבוה, יותר מכל השאר. טוב, אומרת המשנה, והיכן היו מנענעים? כשבאים לתפילה, איפה מנענעים את הלולב? בהודו להשם, תחילה וסוף. באמצע הלל, הכוונה בהתחלה, יש הודו להשם, יום ענה ישראל, אז בהודו מנעני, וגם בהודו שבסוף הלל, אחרי ענה השם הושיע ענה, אז יש בסוף הודו. וחוץ מזה, ובענה השם הושיע ענה דברי בי סילה. ובית שמאי אומרים, אף בענה השם מצליח ענה. אמר רבי עקיבא, סופי הייתי רבן גמליאל ורבי ישוע, שכל העם היו מנענעים את לולביהם, והם לא נענעו, אלא באנה השם הושיענה. מעניין שלא כתוב פה שהם מחו בכל העם. הם לא נענעו. אומרת המענה, נו, אמן דחר שמי. קודם כל תכתוב שצריך לנענע. ואחר כך תשאל, איפה מנענעים? מי הזכיר בכלל נענוע? אומרת הגמרא, התמקאי, המשנה שלנו זה המשך של המשנה למעלה. שאמרנו, כל לולב שיש בו שלושה טפחים, כדי לנענע בו, כשר, אז כבר שמה כתבנו שצריך לנענע, וכמה ריחן מנענעים.
תנא נוסו, משנה במנחות. שתי הלחם ושני כבשי עצרת. כיצד הוא עושה? בחג שבועות מביאים שני כבשי עצרת לשלמים, ושתי הלחם מחיטה. וכתוב בפסוק שמניף והניף הכהן אותם על לחם הבוקרים תנופה, על שני כבשים. כיצד הוא עושה? מניח שתי הלחם על גבי שני הכבשים, בחייהם כשהם חיים, ומניח ידו תחתיהם, תחת הכבשים, ומניף, ומוליך, קדימה, ומביא אליו. ומעלה, ומוריד. שנאמר, אשר הוא נע, הוא נע פעין ומוליך ומביא, אשר הוא רם. מה זה הוא רם? להעלות. ואי אפשר להעלות בלי להוריד. אמר רבי יוחנן, מוליך ומביא למי שארבע רוחות שלו. זאת אומרת, הענפה, התנופה היא כביכול לשם הקדוש ברוך הוא, שהוא כל הארבע רוחות שלו. ומעלה ומוריד למי שהשמיים והארץ שלו. ומערוב מתנו אחי. אמר רב חמי ברוק ואמר רבי סי ברבי חנינו, מוליך ומביא כדי לעצור רוחות רעות, מעלה ומוריד כדי לעצור תללים רעים, גשמים לא טובים. אמר רבי סי ברבין ויתמר רבי סי ברזבילה, זאת אומרת, מזה שעכשיו אמרנו שהתנופה עוצרת רוחות רעות ותללים רעים, שירי מצווה מעכבים את הפורענות, אפילו לא מצווה בעצמה, רק שיריים, שהרי תנופה, שירי מצווה היא, זה לא עיקר המצווה, אם הוא לא עשה תנופה יצא ידי חובה, ועוצרת רוחות וטלאים רעים. ועומר עובד, וכן בלולב, גם צריך לעשות אצלו מוליך ומביא, מעלה ומוריד. רב אחר בר יעקב, מרטילי, ומה יסל, היה מוליך ומביא את הלולב, והיה אומר, די, זה גירה בעיני דסיתנה, זה חץ בעיניים של השטן. אנחנו מראים שהוא לא יכול לנתק אותנו מהמצוות. אומרת המראה ולאו מלטאי, לא נכון להגיד את זה. למה? דעתי לגירוי הבא, שהשטן יכול לבוא להתגרות בו. לכן, לא יגיד, ישתוק. עד כאן, דף למד זיין.